סיטון. אתם תקבלו קישור לכאן, לעמוד הבא. מה שאתם תעשו זה, לרוב אתם תקבלו מספר לקוח בטלפון. אם אין לכם חשבון, אז אתם מתחברים לפה, ואפשר להתחבר גם דרך עם סיסמה וגם מספר לקוח בטלפון. עכשיו, כאשר אנחנו נכנסים לדף לקוח שלנו, אנחנו רואים את המשלוחים שעשינו, רשימת משלוחים. אפשר ליצור משלוח חדש. בהקלדה, זה יהיה לכם גם אוטומטית, נגיד אתם רוצים מס הכנסה. עם אישור מס שבח, מס רכוש, משהו שאתם רוצים. אפשר גם ללחוץ, אפשר גם באזורים, נגיד אשקלון, ואפשר להכניס מספר תיק, תאריך, ויוצא לנו את ההזמנה. כאן גם במערכת אתם תוכלו לראות גם את הרשימה של המשלוחים, איזה סוגי משלוחים, סטטוס שלהם, המחיר ואת העלויות שלנו. מה אנחנו שילמנו, לא שילמנו, צריכים לשלם. פה בדרישות תשלום אתם תקבלו כאילו כאילו אתם מקבלים את הדף הבא. אתם יכולים לצפות במה נעשה בפנים. יכול להיות שיהיה לכם יותר משלוח אחד, פחות משלוח אחד. זה נגיד סוג המשלוח שלנו, העלויות, דרכי תשלום. אפשר גם לשלם מהכפתור הזה, מעביר אותנו לדף תשלום ואנחנו משלמים.